בוקר טוב, סליחה על האיחור. רגע, להוריד את הכובע. כן. אנחנו אתמול התעסקנו, הרבי התחיל להסביר פה את העניין של איך אהבה יגדול וגבורו, והוא שאל שאלה, אם גדול הזה מה יעשה בראשיס, שזה כל העולם כולו, וכל מה שהיה, אוי ויהיה, אז מה מוסיף הנצח זה ירושלים, שירושלים זה נקודה בגלובוס. כן, ושאלה שנייה, בכלל, באמת, למה הנצח זה בניין ירושלים? למה זה ירושלים? נצח זה ירושלים. והרב אמר שבעצם ירושלים זה שלימוס העירה, אין שלימוס העירה, ולכן בדרך העניין של, של, של נצח, שהמלך מוסר את נפשו מנגד ומבזבז את כל האוצרות, כך העניין של, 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 והנצח, מה זה? שהוא נותן את העניין של ירושלים, הוא מוסר את, את, את שלימוס העירה. זה בעצם, זה מה שאנחנו אמרנו. עכשיו, היה לנו שני עניינים. היה לנו שאלה אחת, שאלה, בסדר, נו, מה, היא לא, אין מה להתווכח. מה שכתוב, כתוב. אבל ספרנית, בוא נגיד, היה לנו, בעצם יש שם שני מאמרים, יש אחד של, מי זה היה? רב שיילה? לא זוכר. לא זוכר, הראשון. שלכל הוויה גדולו זה מייס ברישיס והגבורו, זה יציאס מצרויים. אחרי זה, במתנית טניה, בשם רב עקיבא, הגדולו זה משהו אחד, זה מכת בכורות, מכת זה, מכת זה, ואחרי זה יש לנו את והנצח, זה ירושלים, והעוד זה בניין בית המקדש. ואז, לפי זה, לפי, פשוט בפנצ'ר, אנחנו הסתכלנו בגמרא. כן, כי יש לנו פה מישהו שזהיר בהסתכלויות במקורות. ואז נולד לנו פה שאלה, מה, גברי קרומיס, אתה שואל מהשני על מהראשון על השני, בשני, הגדול הזה בכלל לא זה, הגדול הזה משהו אחר לגמרי. כן, ושאלנו את העניין הזה, ואני חשבתי שמן הסתם יש איזה מיימר חזל נוסף, כן, שהוא פשוט מאוד, כן, ומישהו אמר, מישהו הגיב בקבוצה לקוטי, שהנה רואים בתוך המים על עצמו, הרב אומר, ואחר כך אומרו שום, והנצח זו ירושלים, אתה רואה שזה באמת, שזה, כן, נכון, אבל הוא התעקש. ומאוד אני, מאוד לא, לא, לא היה... עדיין ואחר כך שזה... ואחר כך שזה אחר, נכון. שוהם, באותו מיימר. אמרו שוהם, בגמרא, באותו מיימר. זאת אומרת, אמרו שכל דעה זה מיימר אחד. אני חושב שזה מיימר אחד מגלל שקבלו את הראשון. זה קצת קשה להגיד, אבל אפילו עכשיו, על מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שכנראה אין מיימר חזל אחר. כנראה אין מיימר חזל אחר. ואני הסתכלתי קצת פה, ושם חיפשתי, סתם אני ראיתי, הרב אומר במיימר, באיזה מיימר אחר, באומר רבי ישעיה, כן, הוא אומר, ביובן באקדם ביור, מיימר רזל וברוכס על הפוסוק לחוהבה יגדולה והגבור, ותפרס נצר ואית, חוהבה יגדולה, זה מייס ברשס והגבור, זה יציאס מצרים. במתנית התנא, משמיד רב עקיבא, והתפארת זו מתן תורה. לא, חולו, והתפארת זו מתן תורה. זאת אומרת, הוא קופץ באלגנטיות מאחד לשני. הוא אומר את זה על השולחן. אז זה דבר ראשון, כבר שולל את מה שאני אמרתי, שיש עוד מיימר חזל אחד, כתובה שאני מתייחס לפה, לא, למרות שהוא לא שואל פה את השאלה הזאת,
הוא לא שואל את השאלה הזאת, זאת אומרת, יכול להיות שהוא באמת באמת משהו שואל פה, אבל מן הנראה שזה באמת שני זה. בכל זאת אחרי זה הוא מסביר, פה הוא מסביר במיימר, אי אפשר, השאלה מה ההדגש של כל דבר, מה ההדגש, הוא לא שואל את השאלה, את השאלה הזאת של כל העולם וירושלים, בכלל מדבר לכיוון שונה לחלוטין, אבל פה הוא אומר אחרי זה, פה גם כן, הוא מונה, מתחיל גדול וגבור ועטיפר, זאת אומרת, נטייר, הוא מסביר כל אחד, איך שכל אחד זה שייך גדול, זה עניין של מגוד לו מעשה ואשר, ואחרי זה גבור, זה עניין של ציאס מצרים ומכות, ותפאר את זה מתנתרה, שזה חיבור עליונים ותחתונים, והכל זה באופן שלכו, שהכל בטל אליך, ואז הוא הגיע ומסיים, ופה זה עוד, זה נותן, הוא מסיים, זאת אומרת שזה כן נותן למה שאתם אמרתם, הוא מסיים, כאילו, זה אותו עניין, והנצח זו ירושלים, והעוד זה בית המקדש, כן, טוב, זהו, אבל אין לי באמת, שוב נראה, אני אסתכל על מה פה יותר את המיימר אחר, לא הספקתי, אתמול בלילה התפסתי לעצמי אותו, אבל לגוף העניין זה באמת לא מועיל, זה לא יישוב, זה שאני אומר שהוא באמת ככה עושה, אוקיי, אז למה הוא עושה ככה? אם וכולו. אלא אם כן עכשיו תתחיל לבוא, זה מזכיר את ה, את ה, את ה, את, את סייטה שם, וכמה שיעור ביה. כן, וכמה שיעור תומה. כדי, ואז מתחיל, ביצה, שלוש ביצים, לגמוע, כן, לשלוק, לא לשלוק. אתה יודע, אחי, כאן, מה מדען היה עושה במקרה כזה? מה כלי העבודה של מדען? העיפרון. הוא היה מוחק אחד מהתנועים. והכל היה מסתדר וזהו, וככה בצורה מדעית, רציונלית, אתה מסדר את הכל, בעיה בגרסאות. אז אתה רואה פה, רגע, בוא נתאים אותם. רגע, בוא נתאים אותם. אז נגיד, שם זה מכת בכורות, אז מייסה בראשיס זה מכת בכורות. לך השם הגדולה, אז בוא נאסוף את כל הגדולס. במכת בכורות, אני יודע, אבנים בגלגל ומה יש בראשיס עכשיו. נו, זה יהיה קשה לעשות את זה, נצריך תרגילי אקרובטיקה. טוב, עכשיו זה היה נקודה אחת, אחרי נמשכנו ואמרנו, עלה לנו פה השאלה להשוות עם המיימר הקודם, עם העניין של האוצר, אויצר של עיר השמיים, אוצר של עיר השמיים, ששם הרבה אומר, זה בחינת, החל ממלכות, ומאוד יהיה קשה להסביר שם במאמר, עד האוצר האמיתי, כן, עד האוצר האמיתי, שזה כזה דבר שלא ידוע, שלא ידוע ולא נודע ולא מתיידע. ואילו פה הוא בא ואומר, פה הרב אומר, בדף צדיק, וזהו הנצח, זו בניין ירושלים, זה בשביל עניין הניצחון, כן, בפסקה האמצעית של העמוד, זה בשביל עניין הניצחון מבזבזים כל האוצרות שלמעלה, שזהו עניין בניין ירושלים, וכמובואר בתייסס שהשם ירושלים הוא על שם יראה, ועל שם שלם, ולכן אין נותנים יוד אחר הלמד, ואם כן, פירוש ירושלים, היינו שלמות העירה, שזהו בחינת האוצר שלמעלה, שמבזבזים בשביל ניצחון המלחמה, או כמו שכתוב בונה ירושלים הוויה, ואמר הקדוש ברוך הוא לא אבוא בירושלים של מעלה, עד שעבור בירושלים של מטה. זאת אומרת, זה לימוד מאוד, לימוד אחר, כן, מה זה והנצח זו בניין ירושלים? דבר שם סתם ככה, מה שבגמרא כתוב והנצח זו ירושלים, זה מה שכתוב. עכשיו בסיס מופיע כל מה בניין ירושלים, זה הלשון, לא כל הזמן, רגע, מה היה כתוב במיימר הזה שקראתי? לא זוכר. יאללה, לא נוציא את זה, זהו. זאת אומרת,
זה כאילו שתי גרסאות או מה, כי כשאתה אומר, בניין ירושלים זה סוג של פרשנות בעצם כבר. והנצח זה ירושלים, אז מיד קופץ לך השאלה של, של, של המיימר פה. מה, ירושלים? בסדר, מה, אז הוא בנה את זה. זה... מה שאומרים, מה שאומרים כולם, והנצח זו ירושלים, זה מאוד, זה מאוד אהוב, המיימר חזל הזה בחוגים מסוימים. ש... כן, ויהודה לעולם תשב, ירושלים לדור, ולדור דור, לדור ודור, זאת אומרת שיש פה הנצחיות, הנצחיות של ירושלים, זה בכלל, זה, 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 זה שם של ספר, והנצח זה ירושלים. כן? לא בניין ירושלים, בניין ירושלים דווקא צריך כל הזמן לבנות אותה, אם תגיד, תגיד מצד, מצד הנה, אה, מצד פרוטום. אבל, אני רק רוצה שנשים לב לדברים האלה, זה סוג של דיוק אם בוא נגיד שלא שואלים אותם אם אין לך תשובה. כן? אבל בלב צריך להיות את הדיוק. כן, הרב אומר פה, והנצח זה בניין ירושלים, זה, זה לימוד אחר, שבשביל עניין הניצחון מבזבזים את האוצרות, וזה עניין בניין ירושלים, שמה? ש, שהקדוש ברוך הוא, וזהו בחינת האוצר שלמעלה, שמבזבזים בשביל עניין ניצחון המלחמה. הוא מדבר פה בכלל, מה מדבר? והנצח, מידס הנצח. מידס הנצח שלמדנו עליה במיימר של, של, של בוס אלגני, שהמלך בסכנה קיומית, סכנה על עצם השלטון שלו, אז הוא, הוא, הוא נותן הכל, והוא מבזבז הכל, ומה? ירושל... והנצח, מה זה? במה מתבטא נצח? בנתינה של ירושלים. ואז אנחנו שאלנו, שאלנו בינינו פה, ש, שרגע, אבל פה הוא אומר, על, על יירה, על, על, על עניין של יירה, שירה זה, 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 זה האויצר של המיילו, ואילו שם למדנו ש, ש, שירה זה רק הדרגה התחתונה ביותר, נכון? ומה שניסינו להגיד, וניסינו יחד להגיד, שבעצם יש, יש את העניין של, של ירה שומעי, את הדרגה של ירה, אבל יש את שלימוס הירה, שלימוס הירה, שלמות העירה, זה באמת, זה, זה, זה באמת המדרגה העליונה, העליונה של דברים. זאת אומרת שיש, ו, וכפי ש, כפי שהסברנו, ש, של, לעניין של, של שרידה וקיום תורה ומצוות רגילים, אז אפשר להסתפק גם כן במדרגה של, של, של נוכחות אלוקית, שיש הקדוש ברוך הוא נמצא. מה זה, מה זה עירת שמיים? עירת שמיים, זה לא שהוא מפחד שהשמיים יפלו עליו. אין, זה דרגות אחרות. אלא עירת שמיים. זה הפירוש שהוא מרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא איתו, אז הוא לא, הוא, הוא לא יכול, למרות עיני כבודו, הוא לא יכול לעשות מה שמתחשק לו, בזמן שיש, שהקדוש ברוך הוא עומד, עומד ומסתכל עליו, כן? שיש מצלמות, נזהרים לא, נזהרים לא לעשות דברים לא מכובדים. שאתם כותב, יש בניין ירושלים, יש אומרים בטוב ירושלים, פסוק משה רבה, ספר מידים. יפה מאוד. יש בניין לשנים? בטוב ירושלים. ישראל בוקר טוב. איזה בוקר? לא, לא עכשיו. אל תגרור אותנו. כן, לא, זה, לא, זה סיפור ירושלמי באמת. לא, אז אני חייב לספר. אני הייתי פעמים. אני עשו לשלם עלינו רק לסועד, ועל ירושלים. אתה שני, צי בזון דרזך. לא, שלום, יש שלום לכל העולם, ויש עד ששם יהיה. לעל מלשון ולעלות. הייתי בירושלים עם אשתי שבת, נסע, הלכנו לטייל, נכנסנו לבוטה הונגרים, הלכתי להראות לאיפה רב מוישה בוויברגר, אנחנו נכנסים שם שר כזה לבוטה הונגרים, אז עומדת אישה, סקנה כזאת, אתה יודע, אם היא תשבר צטיך, ככה, אומרת, ורואה, היא חשבה שאנחנו תיירים, הוא מה, אנחנו באמת היינו תיירים, זה אומרת לנו, הוא ראה בטוב ירושלים, אתם מסתובבים פה, תסתכלו רק טוב, אל תראו את הדברים הרעים שלנו, תראו רק את הדברים הטובים שלנו. כן, אז הם, זה מה שניסינו ליישב. בוא נמשיך הלאה. כן, ובוא נראה.
וביור, העניין בעומק יותר, מה שבשביל ניצחון המלחמה מבזבזים כל האוצרות, ובשביל אנשי החיל הנלחמים בפועל. והיינו, דף שהמלחמה מתנגד את תכסיסי מלחמה, שם למדים אותם, הם מפקדים. בכל זאת, האוצרות ניתנים לאנשי החיל המוסרים את נפשם בפועל ממש, אשר בשבילם מבזבזים את כל האוצרות. מכיוון שעבודתם נעשה במסירות נפש, שבחינת בכל מאודיך בלי גבול, והיינו, שאף שהוא רק מאודיך, המאוד שלך, מכל מקום, הרי זה קשור עם המאוד האמיתי, כמבואר במקום אחר. זה גם למדנו במאמר הקודם. כלומר, בואו נגמור את הדף הזה לגמרי, כן? נסיים אותו. זאת אומרת, אומר ככה, אנחנו דיברנו על זה כבר במאמר הקודם, יש לנו, יש את המלך, יש גנרלים, ויש חיילים פשוטים. בסדר. המלחמה הרגילה, מלחמת כיבוש, מלחמת שלל, אז זה הגנרלים. יש תכסיסי מלחמה, אז זה הגנרלים. ברגע שהמלך הוא באיום קיומי, וזה מה שנקרא מלחמת ניצחון, ברגע שהמלך בסכנה קיומית, אז נכון שהכל עובר דרך הגנרלים, הגנרלים הופכים להיות כבר, כבר ממוצע רק, הם הופכים להיות צינור. משהו, כדי החייל זה רבותי נוסעים. אה? זה הרבה מאוד אומרים שכדי החייל שנותנים את האוצרות זה רבותי נוסעים. זה בשונה נבא, אז אתה זוכר את השיחה של הרבא, שהרבא אמר שהסתכלו עליו בבוב תשרי השיחה. אז הוא התחיל לטעוק שזהו מה ש... שמה מסתכלים, סטור בוסור ודום, חיתו אחס מן הקרי. אין מה, זה מי כזה, מה, בסדר, זה תרומה, זה קודש. חיתו אחס מן הקרי, ככה זה, בסדר, חיתו אחס מן הקרי. אבל, אז יש, תכסיסי המלחמה, זה, מעצם שאתה אומר תכסיסי המלחמה, זה כבר, מה, רבותינו, זה לא תכסיסי המלחמה, זה... תכסיסי המלחמה, נכון, זה על ידי השרים, על ידי הגנרלים, אבל כשהמלך נותן, למי זה הולך? בעצם זה, הביזמוס או היצרס, זה הולך למטה לחיילים הפשוטים, שהוא צריך, דיבר, אתמול נתקרנו מה, אז מה, הוא המלך מחר את, אני יודע, איזה מרגלית טובה ששלמה המלך גנז בבית כנזיו. אז מה, ואז החייל מה עושה איתה? מה, הוא הולך איתה ככה ומסתובבים? מוכרים את זה, וקונים, ואם קונים את זה חרבות, קונים את זה עם תותחים, זה מה שעושים, זה לא... זאת אומרת, זה למען הניצחון, הניצחון זה לא בשביל שיהיה להם עוד איזה סמל או איזה משהו, הוא נותנים את זה לחייל, הוא, למה? כי החייל הוא הולך במסירות נפש. היום, יש לאמר שהיום המפקדים הם גם כן חיילים. מאז ייסוד שיטת אחריי, כן? אז המפקד הוא גם כן, הוא גם מוסר את נפשו, זה לא שיש זה עכשיו, אתמול ברכית הזה, שפרעו הקריב, שלא כי מנהג המלאכים שהם עומדים מאחורה ושולחים את כולם קדימה, אלא פרעו הקריב. כן? אז מי הוא בכלל, מה הוא בכלל? הוא מוסר את נפשו. כן? הוא מוסר את נפשו. אני זוכר, השפר שלי היה אומר כזה, מה העניינו של חייל? למות. הוא מלכתחילה, הוא הולך למסור את הנפש. כן. אז אף על פי, היינו דף שהוא רק מידי חומות שלך, מכל מרום הרי זה קשור עם מאוד האמיתי, כמובן במקום אחר. לכן גם בזבוז האוצרות הוא גם כן בבחינת בלי גבול. כן, הוא מוסר את נפשו בלי גבול, והמלך בראש הזה.
המלך בא, באותו ראש, המלך מוסר את נפשו בצורה מוחלטת, אשר, בלי גבול, אשר בניין ירושלים, שלמות העירה, שעל ידי מידת הנצח, בכל מודיך, היא בבחינת בלי גבול. פרזות תשב ירושלים, באיזה אופן? של פרזות תשב ירושלים, כלומר שאין לה חומה, זה בלי הגדרות, בלי הגבלות, זה מסירות מוחלטת, והיינו, היינו שעניין שלמות העירה, אין לו חומה וגבול, אלא פרסות תשב בלי גבול. זאת אומרת, הנה, הוא נותן לנו את ההגדרה, מה העניין של, מה העניין של, של יירה, יש עוד צער של יירת שמיים, אבל יש שלמות העירה, שיירה זה באופן, יירה זה באופן שיש לו הגדרות, יש לו ממה, כמה, מה אתה עומד, מה... ואילו שלמות העירה זה באופן של, כן, ירושלים, שלמות העירה זה באופן של פרזות תשב ירושלים, שזה זה, זה דבר שאין בו גבול ממש, אין לו, הוא לא חושב על תוצאות, לא חושב על שום דבר, הוא ממוקד רק בנקודה שלו. האוצר הוא בלתי גבולי וזה נותנים לי, למרות שלממי אני ומה אני. תחשב רגע, בעצם לפעמים יוצא שבן אדם שהוא פשוט לפי ערך, שהוא אדם פשוט, הוא לא שייך אתה יודע, עם אצבעות אבות, לא עם אצבעות של פסנתרן, זה מין כזה, ופתאום אצלו מתגלים כוחות של התמסרות מוחלטת, שלא יושבת על מסקיל. אז באופן של בלי גבול. וזהו צדקת פרזונו בישראל, על ידי שפיזר הקדוש ברוך הוא את ישראל לבין האומות, פיזרונו, על ידי זה הם פועלים, גם בגלות את ניצחון המנגד, שבשבילה מבזבזים את האוצרות. ויתירה מזאת, שעל ידי שפועלים את ניצחון המנגד באופן המסירות נפש ובלי גבול, על ידי זה מבזבזים את האוצרות שלמעלה באופן בלתי מוגבל. פרזונו הוא על דרך פרזות, תשב ירושלים, בלי חומה וגבול. רגע, אז בוא נראה, מה הוא מגיע לפה? הוא נותן פה איזה כבד שלו, הרב אומר פה, לפני זה הוא אמר משהו, כן? ועכשיו הוא אומר, הוא ביור העניין בעומק יותר, אז אנחנו צריכים למצוא מה נקודת העומק בביור. אז מה מקודם אמר? מקודם אנחנו בכלל למדנו לכל אורך הדרך, אנחנו אמרנו באופן אמרנו באופן של הלו, מה מציק לנו? פרזונו, פזרונו, כן? אנחנו אומרים פרזות תשב, אנחנו אומרים צדקת פרזונו ירושלים, צדקת פרזונו, זה עניין של תוקף, עוז, כן? ואילו זה מגיע על ידי פזרונו, כן? וזה עוד רבי ישעיה אומר, רבי ישעיה שהוא, שעניינו זה ישועה. אז על זה הרבי הסביר שבעצם אנחנו מדברים על הדרך. רבי יושעיה מסביר לך את הדרך, איך מגיעים לפרזונו על ידי פזרונו, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא פיזר את עם ישראל, על ידי זה מגיעים דווקא לניצחון של פרזונו. עכשיו הרבי מעמיק את זה, הרבי נותן ביאור יותר. אני מה? כן. אנחנו יכולים לתוך את זה עוד יום. מה? רק טוב, אבל זהו, אבל אני לא אתחיל ישר מפה. אז בוא תזכיר שאנחנו דנים עכשיו על על נקודת הביאור, בעומק יותר, כן, את הנקודה, כן, נקודת, זה בעצם האופטו של המאמר, כן, בסדר. זה כל פעם מבצעו, כן, כן, זה נכון. מתחילים, חושבים שעוברים לרוץ לברז לשתות. לא, זה הפעם.
שזה נהיה גדול, משתדל לצמצם אותו במקסימום שהוא יכול. כן. אני תודה רבה.